הפרקים הקודמים בגליס. אמזונה כחולת החזה. אוגו וגילי, ואם תטפלו בה יפה, אז באמת האווירה פה תהיה כיפית והרמונית בדיוק כמו שהיא צריכה להיות. אין מה לעשות, נגיד לה את האמת וזהו. בחיים לא, היא עוד עלולה להסיק שאני לא אחראי. יש לנו סצנה לעבור עליה לחזרות מחר. אני אמרתי לכם כבר שאין סיכוי שעדי תסכים שאני אתנשק עם מישהי אחרת. אני לא מתנשק עם אף אחת שהיא לא עדי. חמודים בהכנה. מהממים. דוד חברה שלך רגע. מה? לא. עדי. רק רציתי להגיד לך שיש לך את החבר הכי מקסים בעולם. כך, אני רוצה אותך. למה אתה משקר לכולם ועושה כאילו אתם מדברים בטלפון כל הזמן? אני לא רוצה שכולם ידעו שעדי עזבה אותי. דברים שהיא עשתה בשבילך, יונתן, לא הרבה חברות היו עושות את זה. אין לך מושג מה החזרה שלך למחנה עשה לי. פשוט מילאת לי את הלב שוב. אני לא מרגיש את זה. ביקשתי ממיקה להתקשר להורים שלי. הוא ישר הזמין כרטיס טיסה והוא יגיע הערב למלון פה בעיר. ביי, דני רובין. לא אוהב אותי. דורי, הוא חזר אחרת. אוהב אותך, לא אוהב אותך, למי אכפת? תגידי תודה שהוא חי וזהו. מוכרחים לחטוף אותו בחזרה. הוא מכיר אותנו. מישהו אחר צריך לעשות את זה. יונתן, חזרת. זה אתה, זה באמת אתה. אני לא מאמין שחזרת. אתה בסדר? הוא עשה לך משהו? תסתכל עליי, יונתן. האיש הזה ישלם על מה שהוא עשה לך. אתן לך את המילה שלי, אבא לבן. אתה לא צריך לפחד יותר. אתה איתי עכשיו. אם אתה רוצה לברוח והכל נראה אפור, תרים מבט, תסתכל קדימה, העולם יראה לך את האור. תמיד תזכור, ישנו מקום בו אתה לא לבד. תצעק, תרקוד, תשיר, תקפוץ, תתן לעצמך להיות אתה. כבר לא בצד, לא עוד לבד. כל אחד פה מיוחד. כל אחד פה מיוחד. עדי עזבה אותך? מתי? לפני 5 חודשים. 5 חודשים? ו3 שבועות ו4 ימים. אתה רוצה להגיד לי שכבר חצי שנה אתם לא ביחד? בעוד יומיים ו4 שעות. וכל הזמן הזה אתה משקר לכולם? למה? לא בדיוק שיקרתי, פשוט לא סיפרתי. כן. כי לדבר עם עדי שיחות טלפון דמיוניות ולמסור לנו דשי ממנה זה לא שקר, נכון? וגם לתת לנו לברך אותה בווידאו ליום הולדת, זה גם, זה בכלל לא שקר. מתחילת המחנה אתה עושה צחוק מכולנו. והקטע הזה שעדי לא מסכימה שנתנשק בסרט של רותם, זה... לא, בקשר לזה אני רציתי להגיד לך אפס. וואו, להרוס לרותם את הסרט בשביל לצאת התותח שחברה שלו מקנה לו? זה עלוב, אוגו. בסדר, אז אני עלוב, אוקיי? לא, אל תקל על עצמך. אתה גם עלוב וגם שקרן. בוא'נה, קצת מגזימה, אף אחד לא נפגע. כי אף אחד לא יודע שחבר הטוב שלו, אוגו, משקר לו בפנים. אין פה אחד שהיית אמיתי איתו. אפילו למיקה, אתה משקר. להזכירך, זאת עד ששחררת אותה. כן, אני שחררתי את הציפור, אבל אני גם רציתי להודות בזה, ואיכשהו, ועכשיו זה מסתדר לי מעולה, אתה התנגדת. למה להגיד את האמת כשאפשר לא, נכון? אז יש לי חדשות בשבילך. נגמרו השקרים. מה, את הולכת לספר לכולם על עדי? תעשה מה שאתה רוצה, בעניין של עדי זה החיים שלך.
אבל אני בטח שלא מתכוונת יותר לקחת חלק בשקרים שלך. אני הולכת לספר למיקה, ציפור. אתה רעב? לא. צמא? אתה רוצה שאני אמזוג לך משהו לשתות? לא, אני בסדר, תודה. זה בסדר שאתה לא מתרגש מזה כמוני. אני רק יכול לתאר לעצמי כמה זה בטח מוזר לשבת עם אבא שלך ולהרגיש שהוא בן אדם זר. אני מצטער שאני ככה. לא, אתה לא צריך להצטער על שום דבר. אם מישהו צריך להצטער פה זה הרפאל הזה על מה שהוא עשה לך, ואני מבטיח לך שאני אגיע אליו. די. מעכשיו מתרכזים רק בדברים הטובים. אתה איתנו? זה מה שחשוב. איפה אמא שלי? רות? היא לא באה איתך? היא עדיין לא יודעת שאתה חי. מה, לא סיפרת לה? תראה, אחרי כל מה שהיא עברה, אני הייתי חייב לראות אותך קודם בעיניים שלי לפני שאני מספר לה. אז אתה תראה אותה ואת נינה היום בשדה. שדה? שדה התעופה. אתה חוזר איתי לאוסטרליה. לאוסטרליה? מה עכשיו? אבל אני לא הבאתי כלום, אין לי בגדים, לא... אתה לא צריך לדאוג לשום דבר. שום דבר לא יחסר לך יותר, אתה בבית עכשיו. אוסטרליה? כן. אחרי שקרה מה שקרה, אחותך ואני נסענו לשם. להתנקות מהכל. אני חושב שזה יהיה גם טוב עבורך, אתה יודע, לעצור, לנשום קצת, להבין מי אתה. זה בדיוק מה שאני צריך. אני יודע. תשמע, יש לנו קצת זמן עד הטיסה, מה דעתך שנכיר קצת? מחדש? הוא סגר את הווילון. כמה אני חלמתי על הרגע הזה. זה אומר שיונתן לא חושב בכלום. איפה המזוודה? פה, בחורה. אבא! מה היא עדיין עושה פה? היא הייתה אמורה להוריד אותו ולנסוע. אולי היא קלטה משהו. לא. היא הייתה קולטת, יונתן לא היה פה עכשיו. כנראה היא מחכה לפגוש את ארי. אנחנו חייבים להיפטר ממנה. מה נעשה? בדיוק מה שעשינו בשביל להביא אותה לפה. הלו. מיקה. ארי, נו. וואו. אין מילה אחרת לתאר את זה, אה? אני עד עכשיו לא מפסיק לראות מהתרגשות. ואיך יונתן? הכל עדיין קצת מוזר לו מן הסתם. אנחנו לוקחים את זה צעד צעד. ברור. ומה איתי? מה, לא תבוא איתו להביא לי איזה חיבוק קטן? אז זהו, האמת היא שחוץ מלהגיד תודה שהבאת אותו, אני רציתי לבדוק אם זה בסדר שנדחה את זה קצת. שנינו פה קצת בהלם. ברור, אני הכי מבינה בעולם. אני מצטער שאנחנו מסתגרים פה ככה, אבל... ארי, זה בסדר, אחרי השנה שעברת מגיע לך כל שנייה שאתה יכול לקבל איתו לבד. זאת אני הקרצייה שבדיוק נוסעת חזרה למחנה. תודה על ההבנה, מיקה. הבנה, אני עדיין מחכה מחר בבוקר לטלפון לשמוע מה קורה עם הילד, אה? קיבלת, המפקדת. תהנה ממנו. ותמסור נשיקות לנינה. תודה, מיקה. עכשיו רק נשאר לקוות שהוא לא יפשל. הוא לא. לא אחרי עבודת ההכנה שעשינו לו. דני, אני בסדר. אני רוצה להיות לבד. את לבד מהצהריים. אנחנו יודעים שיונתן עוזב. זה בסדר. צריך להיות עם המשפחה שלו עכשיו. דני, אנחנו חברים שלך.
דברי איתנו. לדבר על מה? זה שחשבתי שבן אדם שלא זוכר כלום יכול להתאהב בי מחדש תוך יומיים? הפלתי על כל זה מטומטמת. היי, אל תגידי דברים כאלה. עשית בשבילו כל כך הרבה. את החזרת אותו, דני. בלעדייך הוא לא היה עכשיו עם המשפחה שלו. ותאמיני לי שהוא יודע את זה. הוא פשוט, את יודעת, הוא צריך קצת זמן לחזור לעצמו, להבין מי הוא. רציתם לדבר, דיברנו. תעשו לי טובה, תנו לי קצת שקט בכל זה. את יודעת מה? צודקת. זהו, אף אחד לא מדבר יותר על יונתן, והבא שמתחיל לחפור על יונתן, את פשוט שמה את האוזניות האלה, וזהו. טוב? מה זה? סיבת אוזניות שאנחנו עושים תכף במועדון. רק אנחנו, בלי טורינו. תהנו. נו, דני. די, ליאם. אמרתי לו אז לא. לילה טוב. רצינית? כן, מה, למה לא? לא יודעת, אני גדולה ממך בכמה שנים, ובחיים לא היה לי אומץ לנסוע לניו יורק לבד. איך הסתדרת שם? זה לא כזה בעיה. אפשר להגיע לכל מקום בסאבווי, טיק-טק, וגם... פגשתי מלא אנשים מגניבים, וזה, לא הייתי לבד כל הזמן. ניו יורק זאת חוויה... מטורפת. כן, אני מתארת לעצמי. סחטן על האומץ. אבל לא באת לדבר איתי על ניו יורק, נכון? אז על מה כן? שמי, אני... בדרך כלל אני הדבר הכי רחוק ממלשנית, כן? אבל הפעם אני מרגישה שאין לי ברירה. מה קרה? נכון, אני ואוגו היינו אמורים לטפל באמזון הכחולת החזה? ידעתי שאסור לי להפיל עליו את האחריות הזאת. ידעת? הוא לא אמור להיות הבחור הכי אחראי במחנה הזה בערך? אמור. אבל מאז שעדי עזבה את המחנה, אז כל מה שמעניין אותו זה מתי היא פנויה בסקייפ, או מה היא עושה עכשיו, או מתי המחנה נגמר כדי שהם יוכלו להיפגש כבר. אז זהו, שזה לא בדיוק ככה. לא בדיוק ככה? אז מה את אומרת על זה? הוא שמע שאני נוסעת לעיר והוא ביקש ממני, או יותר נכון, הכריח אותי לקנות את השרשרת הזאת. וואו. משוגע לגמרי. כן, הוא משוגע עליה ברמות, הוא יעשה בשבילה הכל. כן, כולל לנצל את כולם בדרך. מה פתאום? זה אוגו. כל מה שהוא יבקש ממני, בשנייה אני עושה את זה, בלי לשאול שאלות. וזאת בדיוק הטעות של כולכם, שאף אחד לא שואל אותו שאלות. אם היית מכירה את אוגו שלפני עדי, תאמיני לי שגם את לא היית שואלת שאלות ועושה הכל בשביל הקשר שלהם. למה, אוגו שלפני עדי היה שונה? לגמרי, בן אדם הכי חסר ביטחון שהכרתי. טוב, גם היום הוא לא בדיוק שר הביטחון. הוא כן, לעומת מה שהוא היה. לפני עדי, דורי או ליאם היו רק מחליפים איתו מילה, והוא היה אומר תודה. מה, הם היו רעים אליו? לא, ממש לא. הם כולם תמיד אהבו אותו. זה היה רק בראש שלו. הוא היה רואה אותם עם בנות, עושים חיים, והוא לא היה מרגיש שווה להם. הוא היה יושב איתם וצוחק איתם, אבל תמיד היה נראה כאילו בעיניים שלו שהוא מרגיש סוג ב'. וכל זה השתנה ברגע שעדי הגיעה. היא נכנסה לתמונה, ואז פתאום הייתה לו חברה, והוא הרגיש סוף כל סוף שווה בין שווים. וואו. לא ידעתי את זה. טוב, את באת לספר לי משהו, ואז שמעת הרצאה על תולדותיו של אוגו. את רוצה לספר לי מה קרה? מה, הוא שכח לך את הציפור? אל תגידי לי שזה יותר גרוע. זה כן. הוא לא הכיל אותה אפילו פעם אחת מתחילת המחנה. מתחילת המחנה? אל תדאגי, אני אכלתי אותה במקומו והכל, אבל... את רציתי לבקש ממך שתנערי אותו, כי זה לא עסק שרק אני אעשה את זה. לגמרי. אני אדבר איתו, הוא לחלוטין צריך ניעור. כן. לא רק הוא. זה מהטיול הראשון שלנו. ממש אחרי שמצאת את לוחות הגורל, שבעזרתם הצלחתי למצוא אותך בפעם הראשונה. אז נסענו ל3 ימים בחוף הים, ואתה שכחת למרוח קרם הגנה, והרדמת בשמש, זה היה נורא. מה זה, ממש נשרפתי, אה? מה זה? נינה לא הפסיקה לצחוק עליך שאתה יכול להחליף את האיש האדום ברמזור. זה בגליס. כן.
ממש אחרי המשימה של לחפש את המטמון שניצחתם. אם אני הייתי יודע שתפתור את המשימה הזאת תוך 10 דקות, הייתי חושב על משהו הרבה יותר מורכב, לתת סיכוי לשאר החבר'ה. יאללה, תראה. איזה חמודים, איך אני מתגעגע אליהם. זה הדדי, הם לא מפסיקים לדבר עליך ועל נינה. הם בטח לא ידעו מה לעשות עם עצמם מרוב אושר כשחזרת. כן, היו כמה התעלפויות. תן לי נחש, אוגו. לא, הוא רק צרח וברח. ויולי? היא הייתה ראשונה ואחר כך מיקה. מה עם דני? היא ידעה שאני חי, אז היא לא... אני יודע. התכוונתי, מה עם דני? היא מקסימה, באמת, ואני גם... אני בחיים לא אשכח מה שהיא עשתה בשבילי. אבל אנחנו לא... זאת אומרת, אני לא הרגשתי. טוב, זה בטח קשה לה, אבל אני מכיר את דני. בסופו של דבר היא תבין שהכי חשוב זה שחזרת. אני מקווה. אתה בטוח שאתה בסדר עם לעזוב? אנחנו יכולים לחכות קצת עד ש... לא, אני רוצה לעזוב. אני צריך להתרחק. מצוין. אני ארד למטה לסגור חשבון, נזמין לנו מונית. אתה רוצה שאני ארד לעזור לך? לא, זה בסדר גמור. אני אבוא לאסוף אותך ונרד יחד. שמתי לך איזה 50 תמונות של הבית שלנו בביירון בית. זאת העיירה שאנחנו הולכים לגור בה. תציץ קצת, תראה לאן אתה הולך להגיע. יש פה מדים של עובדי המלון, וזה מפתחות של חדר 408. הוא חושד במשהו? כלום. הוא ראה את התמונות? לא שם לב שהן מזויפות. שאל הרבה שאלות? שאל, אבל אחרי ההכנה שאתה עשית לי, אף אחת מהן לא ממש הפתיעה אותי. יש פה הכל כמו שסיכמנו. עכשיו אתה שוכח מי אני ושאי פעם דיברנו. אדוני, אין לי מושג מי אתה. אכפת לך לעזוב אותי בבקשה? אתה בטוח שאתה סומך עליו? זה לא חשוב. עוד כמה דקות הוא ירדים את יונתן, אנחנו נכניס אותו למזוודה ונעלם מפה לנצח. מיקה ביקשה שאני אביא לך את זה. בסדר, גילי, הבנתי. אני שקרן, עלוב ומשוגע. עוד משהו? חסר ביטחון. מה? בגלל זה לא רצית שידעו שנפרדתם. אמרתי לך כבר, לא נפרדנו, היא נפרדה ממני. מה בעצם קרה? מה שהיה אמור לקרות מזמן, היא הפסיקה לאהוב אותי. היה אמור לקרות מזמן. למה אתה מדבר ככה? בסך הכל אומר את האמת. שהיא? שאני לא בדיוק ברד פיט. מה אני אגיד לך? כי ליאם בול ברד פיט. וגם דורי, אתמול הוא היה עם הגב אליי וצעקתי לו ברד, אבל אני לא יודעת, הוא לא ענה. טוב, לפחות הם לא ההפך הגמור ממנו, אוקיי? אין מה לעשות, אני לא בדיוק כמו כל הבנים פה, אני לא ממש טוב בספורט, לא בדיוק הטיפוס שמנהיג. חנון של פיזיקה. עובדה שעדי בכל זאת אהבה אותך. מההתחלה לא הבנתי איך היא הסכימה להיות איתי. אבל הנה, גם זה נגמר, ועכשיו אני חוזר להיות האוגו של פעם. אתה יודע? בתור הבחור הכי חכם במחנה הזה, אתה דיברת עכשיו ערימה ענקית של שטויות. אתה לא צריך לפחד להגיד את האמת לאנשים שאתה אוהב, אוגו. אתה צריך לדעת שהם יאהבו אותך ויעריכו אותך גם בלי עדי. גילי, עכשיו את מדברת שטויות. לא, אני לא, אני טוב, באמת... עזבי, גילי, את לא תביני את זה, אוקיי? את בחורה יפה ומגניבה, ואני בטוח שהרבה בנים רצו אותך בחיים, אבל את לא יודעת מה זה להיות אני. לדעת שאם מישהי מסתכלת עליי, זה רק בגלל שהיא רוצה שאני אכין לה שיעורי בית. לברוח מהמסיבה ברגע שמתחיל ריקוד סלואו, כי אני מפחד להישאר היחידי בלי בת זוג. אני מבינה מה אתה מרגיש, נו. ואני גם יודעת שלא תמיד היה לך קל, אבל היום אני יכולה להגיד לך בוודאות שכולם פה ממש אוהבים אותך. ועדיין, ברגע שהם ידעו שעדי עזבה אותי, הם יגידו שזה היה ברור שזה יקרה, ושהיא תמיד הייתה יותר בוגרת ממני ויותר מגניבה ממני,
ושהוא חוזר למקום הטבעי שלו, להיות לבד ולשחק D&D. אתה תמיד תישאר ככה? עלוב? כנראה. לא עלוב. פחדן. במקום להתמודד עם התגובה של החברים שלך, אתה בורח. יאללה, גילי, הספיק לי הטיפול הפסיכולוגי הזה, את יכולה ללכת ולספר לכולם, כמו שסיפרת למיקה על הציפור. לא סיפרתי לה. אני גם לא מתכוונת לספר להם. אני רוצה שאתה תעשה את זה. לספר להם על עדי? בחיים לא. נו, למה לא, אוגו? זה יעשה לך טוב. תשבור את המעגל הזה של כל הזמן לפחד ממשהו לפני שניסית אותו. אני בטוחה שאתה תראה שזה הרבה יותר כיף לחיות ככה. תקפוץ למים פעם אחת. השתגענו, מה? אנחנו בצד של העמוקים. טוב, עזבי גילי, אוקיי? זה אני וזה כנראה לא הולך להשתנות. בוא נלך לחפש את האמזונה. מה? אולי תביא לך מזל, או קארמה, כמו שאתה אומר. ואז הכל יסתדר לך בקלות, כמו שאתה אוהב. זה כבר יותר הכיוון שלי. סבבה. אז מחר מתחילים. את רוצה את זה? מה פתאום? של עדי. אבל אין לי מה לעשות עם זה. דווקא נראה לי שיש לך. בהצלחה. המונית שלנו תהיה עוד רבע שעה. הבית שלנו באוסטרליה. וואו. יפה, תראה איזה נוף. מדהים. כנס, תראה את התמונות של החדר שלך. אני אקח את המזוודה, תביא את המדים. דני, איזה מגניב שאת פה. בואי לרקוד. דני, תתאבלי עליי. יונתן? בואי כבר, דני. דני? תחפשי אותי, דני. את לא מבינה איזה כיף פה. אני לא מרגיש כלום. תצילי אותי. יונתן? יונתן, אתה פה? יונתן? יונתן? יונתן, אין לי אוויר! מה זה, מה קורה פה? הצילו! הצילו! יונתן, הצילו! אין לי אוויר, יונתן! אין לי אוויר! יונתן!
השקיעות שמחכות לך מהמרפסת הזאת, יונתן. אתה יוצא אליה, ורק ים יש לך מול העיניים. אתם מבלים הרבה בים? למה אתה חושב אני כזה שזוף? זה המקום היחיד לברוח אליו מכל החום והלחות. אתה תגלה את זה בעצמך, ממחר. אבל הפעם אני מוודא שאתה נמרח. לחיי החיים החדשים שלך, ילד יפה שלי. ולחיי האושר של כולנו על זה שחזרת. הכל בסדר? למה אתה לא שותה? האורות האלה... לא ראיתי שום דבר דומה לזה כל הזמן הזה שהייתי בחווה. חכה, זה עוד כלום. אתה תראה עוד כל כך הרבה נופים מדהימים. לכל מקום שתרצה, אני מבטיח לקחת אותך. אני לא אאבד אותך שוב, יונתן. לחיים. לבד, צאי לדרך, קחי רק תיק עם כמה בגדים. יש רכבת, עוד היום רק את והנוף שמתחלף. שתספיקי ויהיה לך זמן לחשוב. את חולמת על המים, על החוף יהיה לך טוב. אם את רוצה אותו, הכי רחוק, את לא צריכה לחשוב עליי, את לא צריכה לחשוב עליי. אם את רוצה אותו, הכי רחוק, את לא צריכה לחשוב עליי, את לא צריכה לחשוב עליי. ערב טוב. ערב טוב. מוכנה? אני מוכנה.